ערב טוב, אז אנחנו במפגש מספר 25, אני לא מאמינה, אבל זה מה שקורה פה. כל שבוע פעמיים נפגשים עם אנשים מרתקים, והיום יש לנו את פז, את האוצר, את הדבר הנפלא הזה שמצאתי אותו בלינקדאין, שהציף לו אותו בפיד, וכשראיתי את היצירות שלו, אמרתי, אנחנו חייבים להכיר אותו אישית, אין דברים כאלה. למדנו בתיאוריה, אבל לא ראינו. אז הנה, יש כאלה, ופז עושה דברים מדהימים. הסתכלתי על התוכן שלו, עשיר במידע שהוא פשוט, גם בנוי בצורה ברורה, מובנית, עם טיפים, בכל מיני נושאים, לדור הצעיר, אז בלי להגיד יותר מדי, פז, אנחנו איתך. אז שלום כולם, ואני נורא נורא שמח להיות פה, אני בטוח שיהיה מעניין. באמת ההצעה של היום תתעסק בג'ן זד מרקטינג, אנחנו ניגע בשני נושאים, קודם כל באמת בצורת החשיבה של הדור הצעיר, כל מיני מחקרים מעניינים שיש על איך הדור הזה חושב, ויותר מזה, איך הדור הזה צורך, שאני חושב שזה מה שהרבה, מה שאתם מתעסקים לנו בשיווק ומיתוג, זה איך לגעת בדור הזה ואיך להנגיש עבורו את הצעת ערך שלכם. אז אנחנו נתחיל, ואנחנו נתחיל עם המצגת. אז אני יכולה שנייה להפתיע את כולם בשאלה מסוימת, לפני שאתה מתחיל? בטח. אוקיי, אז ככה, שאלה להורים, לא לילדים, אוקיי? ילדים לא לעזור להורים. להורים, מה המילה הראשונה שקופצת לכם כשאומרים דור Z? תכתבו בצ'אט בבקשה. אני לא רוצה לכתוב כלום. מילה ראשונה, דור Z, אומרים לך, מה בא לכם בראש? לא, היי, את מפרגנת. לא ילדים שלך, אמרתי, דור שלם. מבינים, אודי הוא סתם, לא רציני. אלון, מה אתה חושב על הדור Z? ציפיות גבוהות, יפה. עכשיו הילדים... אתה שאני אדבר? אתה יכול גם לדבר אם אתה רוצה, אבל ביקשתי לכתוב, אתה לא מקשיב טוב. בסדר. ילדים עכשיו, כשאומרים דור Z, מה אתם חושבים בראש שלכם? איך אתה בצ'אט? יפים. הדור שנולד עם אמרה, אתם רואים? זו חשיבה פרקטית, עונים, זה, לא נכנסים לכל מיני הנחות, אבל נורא נורא מעניין. האמת שזה נורא מעניין, אנחנו ניגע בנקודות האלה, לא ספק. טוב, אז אנחנו נתחיל, אני חושב שקודם כל, לכל מי שרשם דברים טובים ודברים רעים, צורים קצת הנחה שדור Z הוא פה בשביל להישאר. בין אם אנחנו נרצה בכף ובין אם לא, כאילו, זה הדור שכרגע יש. ולכן צריך להבין מה החוזקות שלו, צריך להבין איך הוא פועל, וצריך לדעת איך כאילו אנחנו הולכים באמת לקחת אותו, ולראות איך אפשר לגשת אליו בצורה הנכונה. כי אני חייב לציין, וזה מה שאני אומר לכם אחרי הרבה מחקרים, גם שאפשר לראות וגם מהיכרות אישית שלי, זה דור שיש לו המון, המון, המון מה להציע. המון מה להציע, הוא חדשני, הוא חושב אחרת, הוא פורץ גבולות, ויש לו המון המון תשוקה, זה פשוט צריך לדעת איך לדבר אליו. ואני חושב שהיום אנחנו ניגע בהרבה נקודות שלדעתי יעלו גם אצלכם כזה הרבה מקורות מעניינים. אז בואו נתחיל. רגע. מעולה. אז לי קוראים פז גגן, אני בן 22, אני סטודנט בפקולטה להנדסה באוניברסיטת תל אביב, אני לומד במסלול שנקרא מדעים ההייטק, זה מסלול שמשלב מדעי המחשב עם הנדסת בינה מלאכותית, בשילוב עם חוג מתחום דעת נוסף, אני משלב את זה עם ניהול. היום יש לי גם ערוץ יוטיוב שקוראים לכם מדבר על זה, ובנוסף אני יועץ בנושא מיתוג דור Z עבור חברות וארגונים. בעצם פיתחתי מתודולוגיה מסוימת שלוקחת את איך שהדור הצעיר חושב,
ובאמת עוזרת לארגונים איך לגשת לדור הצעיר. בין אם זה מבחינת מציאת טלנטים חדשים, שזה אפיק אחד, ובין אם זה מבחינת תהליכי מיתוג או שיווק שהם רוצים להוציא לאיזה מוצר חדש או פיצ'ר חדש, ובאמת איך מנגישים את זה לדור הצעיר. ואם אני מדבר תמיד, כאילו, אחד דברים שאני חייב להגיד שמייצגים אותי, זה הערכים שלי. וזה באמת מצוינות, זה תשוקה, זה תעוזה, וזה מחקר. ואני חושב שהיום, כשאתה מציג את עצמך מול אנשים, זה מה שאני אומר גם לצעירים, וגם באמת לאנשים טיפה יותר בוגרים, להגיד מה הערכים שמובילים אותך, זה דבר שיש לו המון המון כוח. אז באמת, קצת על הערוץ שלי, וקצת כזה על מה עשיתי, מבחינת מספרים. היום באמת יש לי את הערוץ, חייבים לדבר על זה, הוא פועל בכמה אפיקים מרכזיים, יש לי גם את ערוץ היוטיוב, שהגיע לחשיפה של למעלה ממיליון איש, וכמעט 100,000 צפיות. יש לי גם ערוץ טיק טוק, שגם גדל בצורה די אקספוננציאלית, הגיע כבר 350,000 צפיות, וגם יש לי את ערוצים היותר פורמליים, שזה מטה פייסבוק, הלינקדאין והאינסטגרם. היום שמחפשים נגיד הייטק ביוטיוב, אז הסרטונים שלי עולים במקומות הראשונים, וזה באופן אורגני וללא קידום ממומן. ומעבר לזה שזה חלשתכם, אני נורא אוהב להשוויץ בזה, זה גם מראה שיש היום המון צעירים שמעניין אותם התוכן הזה, שמעניין אותם הייטק, שמעניין אותם דברים מורכבים, שמעניין אותם טכנולוגיות מורכבות, כאילו, יש לי פרק שלם על מחשוב קוונטי שהגיע לאלפי צפיות, ואתה אומר, רגע, מה, צעירים, מחשוב קוונטי, כאילו, זה לא מעניין, אבל מסתבר שאם מתחילים לא להניח הנחות על הדור הזה, אלא מתחילים לפתוח בפניו את האופציות בגובה העיניים, אפשר לגרום לו להתעניין בהרבה הרבה הרבה דברים. באמת יצרתי מעל 150 סרטונים, התנסיתי בהרבה הרבה פורמטים, דיברתי עם הרבה צעירים, עשיתי הרבה קבוצות חשיבה, יש לי הרבה הרבה אינסייטס על הדור הזה, שאני אשמח לשתף איתכם. אז בעצם מה נלמד היום? זה בעצם האג'נדה שלנו להיום. נתחיל ונדבר על מה זה בכלל הדור הזה, ומה המאפיינים של הדור החדש, ואיך חשוב או נכון או כדאי לנסות לתקשר איתם. אני אגלה לכם שגם לי וגם אחרי כל המחקרים אין את כל התשובות, ובאמת גם זה היופי לדעתי של הדור הזה, שכל אחד הוא דור שמצד אחד יש לו מאפיינים שהם דומים, ומצד שני הוא מאוד מאוד, יש לו פילוח יחסית רחב. זאת אומרת שיש בו הרבה אנשים שכל אחד מהם הוא קצת שונה, ולכן היום גם הרבה מהגישות מאמינות בקוסטימיזציה. מנים כזה קוסטימיזציה של המוצרים, והקוסטימיזציה של צורת התקשורת. לאחר מכן אנחנו נדבר על איך משאירים חותם, ואני אתן לכם כל מיני דרכים פרקטיות שאתם יכולים להשתמש במערכי השיווק והמיתוג שלכם, איך בעצם לגשת לדור הצעיר ולהשאיר איזשהו חותם עליהם. לאחר מכן אנחנו נדבר על מהו הסוד, שזה בעצם מין איזשהו סוד קטן שאני חושב שהרבה חברות שווה שיהיו, באמת כדי להתנסות בפורמטים חדשים וכדי לגדול, ובו בזמן עדיין להישאר און ברנד ולהישאר ממותגים לדור הצעיר. ובסוף יהיה לנו case study, שבעיניי הוא סופר מעניין, החברה שאני אישית מאוד מאוד אוהב, וגם אני משער שאתם משתמשים בה לא מעט, והיא פשוט עושה עבודה מדהימה, בכל נגיעה למיתוג דור Z, ואני חושב שלהסתכל על חברה גדולה שעושה את זה נכון, אפשר ללמוד ממנה המון. אז בואו נתחיל. אז דור Z נעים להכיר, באמת דור Z זה קצת מתקשר למה... זה קצת מתקשר למה שהבן של טניה אמר, באמת זה אנשים שנולדו בין, כאילו, בין 1900 עד שנות ה-2000, זה בעצם הדור הזה, וקצת כזה שמעתי מכם, בוא נראה כאילו, אני רק אחזור, או וואו, יש פה קצת דברים מעניינים בצ'אט. סליחה. לא, לא, אבל זה מגניב, אם יש לכם איזה שהם תובנות. לא, אני סתם מדבר על הנושא הזה שנקרא Z, אל תקראו לזה Z, זה דור דיגיטלי שמאופיין בטכנולוגיות ספציפיות, והם קובעים את מגבלות החשיבה וההתנהגות. עכשיו אתה אומר לנו מה, או מגבלות או אפשרויות, עכשיו אתה אומר לנו מה הם, ואני מחכה לשמוע. חכה, יהיה זה, אני חושב ש... תראה, לדבר על המגבלות זה דווקא משהו שפחות זה מאופיין בדור הזה. אני חושב שזה דור שפורץ מגבלות מצד אחד, ומצד שני הוא דווקא מאוד נצמד דווקא לדפוסים הישנים. כי זה דור שבעצם כאילו, אתה יכול לסתכל איך שהם מסתכלים על עבודה פורמלית. היום דור הצעיר מאוד מאוד מקשר עבודה פורמלית עם הצלחה. וזה דווקא אתה חושב שזה שונה, כי זה דור שאמור להיות מאוד מאוד יצירתי. יש הרבה הרבה סוגים, אנחנו באמת נדבר על כל מיני דברים. וקצת אמרתם כאילו, מה דעתכם על הדור הזה? באמת מפונקים, מתוחכמים, מבינים, עם ציפיות גבוהות, אולי קצת עייפים לפעמים נראה, ובאמת יש הרבה מה להגיד עליו.
את כל מה שאמרת, כל כן. דור של הורים אומר לילדים שלו, גם עלינו אמרו את זה בדיוק אותו דבר. אנחנו לא מדברים, תמיד ההורים אומרים על הילדים, פונקים, לא עושים, אבל גם עלינו וגם סבא וסבתא, תמיד זה יקרה. העניין הוא שאתם, אין לכם מושג מה זה טלפון חוגה. אז ברור שאתם תתנהגו אחרת. מה שמעניין אותי זה, או אנחנו לא נולדנו בדור של המחשוב הקוונטי. ואתם עוד מעט תאלצו להתמודד עם חישוביות שהיא בכלל לא בסדר גודל שאנחנו רגילים אליה. ולכן זה מאוד מעניין לשמוע אותך. אוקיי, אני מסכים איתך, אני חושב שבאמת אין, כאילו, אתה יודע, אני רואה הרבה אנשים שדווקא יותר בוגרים שמדברים על המקום הזה של, להם לא היה ספרים, הם לא יודעים להעריך לדוגמה מה זה ספרות כתובה, אבל במקום להסתכל על מה לא, אפשר להסתכל על מה כן, אפילו על משחקי מחשב, שזה משהו שהרבה אנשים מבקרים לרעה, אפשר להגיד על זה שזה גם עולם חדש ומופלא של דרכים ולייצר תקשורת עם אנשים, שתחשבו שצעירים היום משחקים משחקי מחשב באנגלית ומדברים עם אנשים מכל העולם, זה הכל עניין של איזה משקפיים אתה שם על זה, אם אתה מוריד את המשקפיים של מה שמוכר לך ומה שנכון עבורך, ואתה שם משקפיים של, רגע, יש פה משהו חדש, הוא לא מוכר לי, אבל אתה שם משקפיים חוקרות, במקום משקפיים מבקרות, אפשר ללמוד עליו הרבה. אז באמת אנחנו נתחיל ונאמר שהדור הצעיר יש לו משהו קטן שהוא כן מאפיין אותו מאוד, שזה באמת הזמן וכיף היכולת שלו להתרכז. באופן המחקרים מראים שיש בערך כיף זמן ריכוז של 8 שניות שיש לצעירים, שזה מאוד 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 קצר ומתומצת, וגם אפשר מאוד להבין את זה ביחס לנגיד פלטפורמות כמו טיק טוק, שמאוד מאוד מאוד התפתחו, כי זה פלטפורמות שלוקחות תוכן קצר, ויזואלי, מהיר, ומנגישות את המסר ואת התכלס בכמה שפחות זמן. ואני חושב שזה אחד הבסיסים הכי חזקים היום לכל מה שנוגע למיתוג בדור הזה. עכשיו אני אראה לכם דוגמה קטנה לטיק טוק שאני עשיתי, ובאמת איך אני מנסה להשתמש בעובדה שהדברים החשובים צריכים להיות בהתחלה, ועדיין מנגיש תוכן שהוא טיפה יותר מורכב, אז בוא נראה. רק תגידו לי אם אתם שומעים, הכל בסדר? לא, לא שומעים, אתה צריך לשתף מחדש. אז רגע, אם לא שומעים, אז רגע, נעשה ככה. שר סאונד, מעולה. אז מה מגייסת מחפשות ומועמדים ללא ניסיון? מחפש משהו שיפלוט, איזה התנדבות, איזשהו פרויקט שהוא עשה, איזה משהו שככה יצירתי שככה יצא לו להתעסק בו לפני. אנשים עם מוטיבציה שיש להם תשוקה אמיתית לככה לתפקיד שהם מתראיינים אליו, שהם לומדים, קוראים, דברים בעצמם. פרופיל לינקדין הכי פשוט שיש, ובאמת שזה די קל, ואתם לא מבינים עד כמה זה באמת חשוב. אז יאללה, לכו לפתוח לינקדין. ממליצה לכם לקרוא ממש טוב על החברה שאתם מתראיינים אליה, ועשת הכנה ממש טובה לפני הראיון, שתבואו מוכנים. אז המשרה הבאה שלכם חכה ממש מעבר לפינה. אז מקווה ששמעתם ושהיה לכם נחמד. שמענו. זה סרטון טיק טוק שעשיתי בשיתוף פעולה עם חברת אפספלי, זו חברת הייטק מובילה היום, שבאמת מתעסקת בנושא של דאטה. ועשיתי סרטון עם הצוות גיוס שלהם, והסרטון הזה הגיע ל-50,000 צפיות וכמעט 3,000 לייקים, ואני חושב שהדרך שבה חשבתי לבנות אותו, זה באמת להגיד קודם כל, אז מה מגייסות מחפשות ומועדים ללא ניסיון? אמרתי את הדבר הראשון, את השאלה, שתתפוס את העין של הצעירים ברגע הראשון שהם יפתחו את הטיק טוק. זה משהו מאוד מאוד חשוב שמדברים על מיתוג ושיווק. את הדברים החשובים, שזה קשור לדור הזה, צריך לשים דבר ראשון, לתת את התכלס בהתחלה, ואז לתת את המשך התוכן. גם הנושא פה היה הנושא שהוא באמת קשור יותר לשוק העבודה, וקשור לנושאים שטיפה יותר מורכבים, שזה גם מראה שגם הטיק טוק יש שוק לזה, ושהם לא מחפשים רק סרטונים שאנשים רוקדים ועוגות וכל מיני דברים שטחיים, ושיש תוכן שהוא יכול להיות מורכב, ובהנגשה הנכונה יכול לעניין הרבה מאוד אנשים. אז מה מעניין את הדור הצעיר? הדבר הראשון זה באמת פיתוח מקצועי ולמידה. הדור הצעיר, יש לו המון המון מוטיבציה לפתח את הקריירה שלו, ו-76% היה מחקר, זה מחקר שנעשה על ידי LinkedIn Learning, שזה בעצם הפלטפורמת למידה של LinkedIn, ונכתב שם ש-76% בהם בעצם מגדירים למידה כאיזשהו מדד להצלחה שלהם ומדד להתפתחות שלהם. וגם את זה אפשר לראות בטיק טוק, זה סרטון טיק טוק שהגיע לדעתי ל3 מיליון צפיות, וסרטון טיק טוק שמלמד משהו יחסית פשוט בשימוש בפוטושופ. שאפשר להגיד, כאילו פוטושופ זה כן, זה פלטפורמה
שמאפשרת של עיצוב של תמונות, ועם זאת זה כלי שהוא כלי מקצועי לכל דבר בעניין, ואני חושב שהסרטון הזה הוא מראה באופן די מדהים, איך אפשר ללמד צעירים לעשות דברים מורכבים, בצורה מאוד פשוטה ונגישה, ושזה יעניין אותם מאוד. אז בואו נראה. How to change perspectives in Photoshop. Let's try to match the perspectives of these boxes. First, go to edit, then select perspective warp. Now all you have to do is to click, hold and drag to create a new plane. Do this on one side of the box, then just do the same thing to create another plane. It will snap automatically, then just do the same method for the last side of the box. Press enter on your keyboard. Now all you have to do is to adjust the points to warp the perspective of the box, and you're done. Like and follow for more tips. אני ספציפית, אני לא יודע מה איתכם, אני אשמח לשמוע את דעתכם, אני חושב שזה די הגיוני. כאילו, השימוש הזה בפלטפורמה הזאת, שמגישה תוכן באופן קצר ותמציתי, להשתמש בה כדי באמת לעזור וללמד כלים, וגם לראות איך זה מצליח להשפיע, ולהגיע למיליונים של צפיות, ועשרות אלפי לייקים מכל העולם, אני חושב שזה מראה כמה הפלטפורמות האלה אפשר להשתמש בהן גם בצורה טובה. זה משהו שאתם כאילו חשבתם, למדתם עליו, כזה, על הכיוונים האלה גם. האמת שכן, למדנו אצל אופר עובד על סנקאבל, תוכן שהוא סנקאבל, שהוא כאילו במנות קטנות, שזה נספג יותר טוב, גם בגלל שאנחנו, הצומת לב שלנו קטנה עכשיו לכמות של 3 שניות בערך, אז זה גם מתאים לזה. אין ספק. אני גם, באמת גם חושב שזה א', המקום הזה של תוכן שהוא קצר ותמציתי, ובית גם, אני חושב שזה דווקא משהו מרענן, כי בתוך טיקטוק היום, אני לא יודע מי מכם, יש לו חשבון טיקטוק ונכנס, הרבה מהתוכן הוא באמת תוכן שהוא יותר שטחי, ודווקא פתאום שאתה רואה תוכן שהוא יותר מלמד ונותן כלים, דווקא ברקע הזה זה פתאום בולט. אז בואו אנחנו נמשיך, ומה מעניין את הדור הצעיר? יש שאלות? אני... שנייה, נראה לי מיכאל רוצה לשאול. אז אני חושב, נקודה אחת אחורה, אני חושב שמה שבמיוחד מעניין, במה שאמרת, וזה עוד הנקודה הקודמת, זה שאתה מחבר יופי בגשר תכונה של הדור עם צורך של התעשייה. הצורך של התעשייה זה fit, fast ו-flat. התעשייה מחפשת לשטח את עצמה ולהפוך את עצמה למהירה ויעילה. ואתה נגעת בנקודה שהיא תכונה מרכזית של הדור, שהוא ממוקד והוא מהיר. זה גאוניות, לחבר תכונה של הדור. עכשיו, אתה פורט את זה לכלים שיווקיים, שזה מצוין, אבל חשוב מאוד הנקודה ברמה של המקרו, הצורך של התעשייה והתכונה הממוקדת של הדור. ועכשיו אתה יכול לפרק את זה איך שאתה רוצה. אבל זאת נקודה שמוכרת את דור הזה בגדול. אני... שיווקת את הדור. אודי, אתה רוצה להגיד משהו? אני באמת אגיד שאני חושב שזה דור... כן, סליחה. כנראה שלא. אני מאוד מאוד מסכים עם מה שאתה אומר, אני גם חושב שזה באמת דור שיש לו המון המון מה לתת. אני לא סתם, הרבה אנשים, אתה יודע, אפילו שהעליתי סיפור מעניין שאני אספר לכם, העליתי את הפוסט שאני הולך לרצות היום ושכולם מוזמנים, ומישהי הגיבה לי, מישהי שהיא באמת מקסימה, היא מסתכלת בשיווק ומיתוג, והגיבה לי, אם כל בני הדור הזה היו כמוך, אז היה לנו אולי כאילו יותר טוב, ואני חושב שמה שאני הגבתי לזה, הרבה מדור הזה הוא כזה, הרבה מדור הזה הוא חושב, הוא מהיר, יש לו רצון ללמוד, יש לו רצון להתפתח, כמו שאתה אמרת, כאילו, יש לו חשיבה מהירה, וגם התעשייה רוצה את זה, אבל פשוט לא נראה לי מספיק, יש את הגשר הזה של ההבנה, שיודעת לקרוא את הדור הזה, יודעת לקרוא את הסיגנלים שמשדרים חוצה, והרבה פעמים מהצד שלכם זה נראה כמו מפונקים, יעירים, חושבים שהם יודעים הכל, כל היום מצטלמים בסלפיז. מהצד שלנו זה מייצרים תוכן חדשני, מתנסים, בוחנים את עצמנו מול הסביבה, רוצים להצטיין, זה פשוט לייצר איזשהו גשר בין שני הדורות, וזה גם משהו שאני אישית מאוד מאוד מנסה לעשות. אז קודם כל נקודה, אתה ממש צודק גם ברמת המקרו וגם ברמת המיקרו, אם אנחנו פורטים את זה לכלים. באמת זה דבר... ואז יש לי שאלה למיכל. מיכל, כשהבני נוער שלך עובדים בתוך התוכנית, הם גם מצלמים לתוך טיק טוק או אינסטגרם את מה שהם עושים? מתעדים את זה?
אני לא יודע, הם גם כבר בני דור אלפא, הם הדור הבא, והם במעבר בין שניהם, אז אני לא יודע להבחין עדיין בינם למה שפז מתאר. פז מתאר את הדור שכבר נמצא בתוך התעשייה, ואנחנו עדיין לא יודעים לגמרי למקסם אותם, ולכן מה שהוא מתאר מאוד מאוד חשוב, כי הם עומדים להיות הסגני מנהלים של החברות, והמנהלים בעשר שנים הקרובות, ולהבין את התכונות שלהם, ובייחוד את הצרכים, איך להכין אותם למשרות הבחירות ביותר, זה נורא חשוב, מה היכולות המאחדות אותם, ומה יהיה חסר להם בשביל שהם יצליחו למעלה. הבני אלפא הם רק בהתחלה, אז אני עוד לא יודע, הם כן... לא, מה ששאלתי בתוכנית של הילדים, שכשהם עוברים את המסע אצלכם, הם גם מצלמים, מתעדים את עצמם תוך כדי? אתה רואה אותם עם טלפונים כל הזמן? כן, אבל הם, לדעתי הם לא משתמשים בטיק טוק עדיין, אני לא רואה אותם, לפחות שם, הם משתמשים כן ומעלים ליוטיוב, להפתעתי, עדיין, אני חושב שהם עדיין צעירים לפתח את הטעמים שלהם ואת ה... אני רציתי להשתמש במילה שהיא לא מתאימה להקשר של ילדים, וזה שהם בתולים, הם עדיין לא פיתחו את הטעמים שלהם מבחינת שימוש במדיה. הם מחפשים, הם מחפשים את עצמם, זה דור שהוא בחיפוש. אז יכול להיות שאתה צריך לתת להם את הכלים האלה, כי מה שקורה להם שם זה תהליך שחשוב להם, יכול להיות שזה משהו שאתה צריך להכניס לתוכנית שם. אבל אנחנו מאמינים בגישה של כמה שפחות להתערב, וכמה שיותר לתת להם למצוא את הדרך שלהם, ובוודאי את הכלים של ההתבטאות שלהם. אני מסכים, ואני חושב שגם אנחנו ניגע בנקודות האלה, אני חושב שזה מאוד חשוב, בטח הדור הצעיר. אז בואו נגיע לדבר השני שהוא מאוד מאוד חשוב לדור הזה, שזה באמת הסביבה והתרבות, על פי מחקר של מקינזי. 70% מהצרכנים הצעירים לדור הזה אמרו שהם לא יקנו מחברות שהם לא אתיות, שמה שהם עושות זה לא אתיות. אז אתם אומרים, אוקיי, אפשר לשווק דברים שיראו אתיים, אבל הם לא. ותתפלו לגלות שבני דור הזה חוקרים, וחוקרים לא רק באופן פלט, אלא חוקרים לעומק על ערכי החברה לפני שהם רוכשים ממנו משהו. זאת אומרת שרוב הצרכנים הצעירים חשוב להם לדעת מה הם קונים, חשוב להם לדעת לאיפה הכסף שלהם הולך. הם יהיו מוכנים להוציא הרבה מאוד כסף. זה דור שאין לו בעיה להוציא כסף. זה, הוא לא יתקמצן, הוא ינסה למצוא את העסקה הכי טובה, אבל... הוא יהיה פתוח לזה, אבל חשוב לו שמה שהוא קונה יעמוד בקנה אחד, בין אם זה עם הערכים שלו, ובין זה עם זה עם מה שהוא רוצה ומה שנכון עבורו עכשיו. הדבר הבא שאנחנו ניגע בו, זה באמת להרגיש שייכים, אבל גם להרגיש מיוחדים. ו-58% מצרכני דור הזה היו מוכנים לשלם מחיר גבוה יותר, שזה מה שאמרתי לפני, זה באמת מוכנים לשלם את האקסטרה ואת הפרימיה, וכ-80% מהם יעדיפו לקנות מוצרים שהם דורה מוגבלת. ואם אתם תסתכלו פה על הגרף, זה גרף שנעשה על ידי הטיינטרש קומנו לגשרי צ'יינה, הוא בדק כמעט 3,000 צעירים וצעירות, ספטיפית זה היה בסין, אבל עדיין, אני חושב שזה יכול להראות פה כנתונים שמעניינים, על פי הצורת רכישה של הדור הצעיר. 80% מהם אמרו שהם יעדיפו לקנות מוצרים שהם limited edition או שהם exclusive. זאת אומרת שזה מוצרים שבאמת במהדורה מוגבלת שיש אותם רק מעט מהם, זה הצורך שלנו להרגיש מיוחדים. וגם אנחנו מדברים על product collaboration, זאת אומרת שיתופי פעולה עם מפורסמים, שיתופי פעולה עם מייקרו-אינפלואנסרים. זה דברים שצעירים חשוב להם. והטרנד השלישי זה קוסטימיזציה. 44% מהם אמרו שהם יהיו מוכנים לשלם מחיר פרימיה על מוצר שהוא יהיה מותאם עבורם. עכשיו, עוד משהו נורא מעניין, זה שהמוצרים האלה צריכים להיות מוצרים של חברות שהם כן מכירים. זאת אומרת שזה לא איזה חברה שהם לא מכירים, הם לא מכירים את הערכים שלה, זה חברות שהם בדרך כלל כמו קלווין קליין, כמו לדוגמה אדידס או נייקי, זה חברות שהן מוכרות, הן עומדות בקנה אחד עם הערכים שלהם במושג הרחב, זאת אומרת שזה המקום של להרגיש שייכים למשהו גדול יותר, אבל בתוך המקום הרחב הזה הם לא רוצים להיות גנריים. הם רוצים את הדברים המיוחדים.
ואני חושב שהרגלי הצריכה פה, שאפשר לראות שהם גם מתחזקים עם השנים, מעידים הרבה על הדור הזה. כי אני חושב שגם אנחנו היום, אני יכול להגיד במקום שלי, נגיד מבחינת מקום עבודה, אנחנו נרצה לבחור מקום עבודה שיש לו שם טוב, שהוא יהיה חזק, שיגיד עלינו משהו, כי אנחנו מייחסים את עצמנו עם דברים שהם גם הרבה פעמים חיצוניים, כמו מקום עבודה, כמו נעליים, כמו כל דבר אחר, אבל בתוך המקום הזה אנחנו נרצה להרגיש מיוחדים, אנחנו נרצה להרגיש משמעותיים. וזה עוד נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה. בני דור הזה חשוב להם להרגיש שמה שהם עושים יש לו משמעות וערך, ואני חושב שזה גם מתקשר לכל הנושא הזה של הסביבה שדיברנו עליו לפני כן. חשוב להם להרגיש שמה שהם עושים הוא אתי, ושיש להם איזושהי השפעה על הסביבה שלהם. אז מאיפה מתחילים? וזה באמת כאילו איך להתחיל לגשת לשיווק שהוא דור זה. עכשיו, במקום הזה אני, יש לי איזושהי מתודולוגיה מסוימת שפיתפתי, באמת שיטת חמשת העקרונות שאנחנו נעבוד איתה היום. אני חושב שהם מאוד מאוד עוזרים. העיקרון הראשון זה באמת לבנות אמון. בני דור ה-Z, אני חייב לציין שעם כל האהבה אליהם, הם לא דור נאמן במיוחד. הם דור שאם אתה תתן להם איזושהי עסקה מסוימת, יהיה עסקה טובה עבורם כרגע, ולאחר מכן יבוא מישהו אחר ויתן להם עסקה יותר טובה, הם ילכו אחריו. ולכן המקום הזה, כאילו נורא לא קשה לתפוס אותם כצרכנים אמינים, אבל אם אתם נותנים להם איזשהו שירות או מוצר, או משהו שהם יאמינו בו, ואתם נותנים, אתם עקביים עם התוכן שלכם, אתם בונים איזושהי תדמית מול הדור הזה, ואתם בונים את הממון, הם יכולים להיות באמת צרכנים נהדרים. הדבר השני זה לא להניח הנחות, וזה גם מה שדיברנו עליו לפניכם. הרבה משווקים, הרבה מנהלים, הרבה מגייסים, מניחים המון הנחות על הדור הזה, על איך הוא פועל, על איך הוא חושב, על איך נכון לגשת אליו, על באיזה תפקידים נכון לשים אותו, איך נכון לתת לו להתקדם בתוך מסגרת העבודה, וזה לא נכון. היום, אני יודע, אני עובד עם חברות, אמרתי לכם, אני מתעסק בשיווק דור זד, הרבה חברות הוציאו המון המון כסף על קמפיינים ממומנים, על כל מיני גישות ושיטות ופרסומות, באמת גדולות וגרנדיוזות ככל שיהיו, ולא בדקו את קהל היעד, לא תשאלו את קהל היעד, לא הלכו ועשו סקרים ומחקרים, ובדקו מי נמצא שם בצד השני, כי נורא קל לקרוא לא נכון את הסיגנלים של הדור הזה, ולכן חשוב מאוד לשאול אותם ולדבר איתם ולהיות אותם במגע ישיר. הדבר השלישי זה לדבר בגובה העיניים. דווקא שוב, בגלל שאתם, הדורות היותר בוגרים והדורות השונים, מגיעים ממקום שמסתכלים על הדור שלנו, והוא חדש להם, והוא לא כך מוכר להם, והוא גם הרבה פעמים נראה להם מנותק, כי אין מה לעשות, הדור הזה יצר לעצמו מין עולם וירטואלי חדש, שחלקו נגיש עבורכם בפייסבוק, באינסטגרם, אתם מבינים אותו, אבל אתם לא מבינים עד כמה עמוק הוא עבור הדור הזה. כי הדור הזה נולד בתוכו, הדור הזה גדל בתוכו. זה שונה ממשהו שאתם באתם ונחשפת אליו בשלבים יותר מאוחרים, והיום אתם משתמשים בו כמו איזושהי מטורה מסיימת. עבורם זה העולם שלהם. ולכן צריך לדבר אליהם, א', בתוך הפלטפורמות שהם מכירים, וב', באמת בצורה שהם יבינו ובגובה העיניים. וגם, לדבר בגובה העיניים זה לא רק לפשט ולפשט ולפשט ולעשות את זה כמה שיותר פשוט. זה גם להאמין שאם תיתנו להם תוכן מורכב, הם ידעו להתמודד איתו. ואני חושב שזה משהו שהיום אני מאוד מנסה לקדם בערוצי התוכן שלי, לתת תוכן מורכב, לתת מחשוב קוונטי, לתת עולם ההייטק, ולראות שזה מגיע לאלפי, אלפי צעירים, ואם לא עשרות אלפי צעירים, והם אוהבים את זה, ומצליחים. אני העליתי עכשיו לאחרונה סרטון לטיקטוק, על איזשהו עיקרון שלמדתי בתואר שלי בנושא אלגוריתמיקה, ואמרתי, אין שום סיכוי שזה יעניין אנשים. אין סיכוי, אני מעלה תוכן שקשור לאלגוריתמיקה לטיקטוק. בואו. וזה הגיע לכמעט 60 אלף צפיות ו-3,500 לייקים. זה מראה שאתה בא ואתה מנסה לדבר בגובה העיניים מצד אחד, ומצד שני אתה בא ואתה מאמין שמספיק גדולים וחכמים כדי להצליח להכיל את התוכן הזה וכדי לחקור על התוכן הזה. אני חושב שזה עיקרון מאוד מאוד חשוב, שגם במסגרת עבודה ותעסוקתית, לתת לצעירים ולצעירות תחומי אחריות שהם נרחבים, לתת להם את האפשרות, ולהאמין שהם יכולים להתמודד עם משימות שמורכבות, לתת להם את חופש הפעולה, כמו שאתה אמרת, מיכאל, זה מאוד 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 חשוב. דבר השלישי, דבר רביעי, סליחה, זה לייצר מסר מנצח. ומסר מנצח, אני חושב שזה גם מה שדיברנו עליו, על השמונה שניות של תשומת לב, המסר צריך להיות קצר, ברור, תמציתי. אתם צריכים להגיד, לדעת מה אתם רוצים להגיד, כי הדור הזה, הוא לא אל תיחו אותו מסביב. הוא רוצה את זה ישר, הוא רוצה את זה לעניין, ברגע שתבואו ישר ולעניין באותנטיות וכנות וישירות, הוא ידע להעריך אתכם מאוד, הוא ידע להתקשר אתכם בצורה שאתם רוצים, שבסופו של דבר הוא יפעל בה. והדבר האחרון זה באמת ערך. זה דור ש...
רוצה שיתנו לה את הערך המוסף הזה, בין אם זה להיות חברה אקולוגית שמתעסקת בדברים שהם אורגניים, בין אם זה להיות בצורה שבה אתם מנגישים את מקום העבודה שלכם, שהוא לא רק מקום עבודה, אלא מקום להתפתחות, בין אם זה קורסים מקצועיים של לתת לצעירים, בין אם זה ערכי המותג שלכם. היום הקהל הזה מחפש את הערך המוסף, וגנרי זה פשוט כבר לא מספיק טוב. וואו, פז, זה בדיוק פוגע במה שאיה כתבה, יש להם ציפיות גבוהות, סליחה. וואו, את כל זה הם רוצים. אם אלה היו מסרים שיווקיים, פז, מילא. אז חברת פרסום או שיווק מתוחכמת מסוגלת לעמוד בזה. אבל אם אתה מדבר על customer service, אז המשימה הזאת זה האברסט, כי המשמעות של מה שאתה כתבת, זה אנשים עם כישורים שהם מה שנקרא באנגלית האולימפיאנס. מי מסוגל לתת שירות ברמה כזאת? מעט מאוד אנשים מוכשרים לתת שירות על פי החמישה כישורים שאתה תיארת. יצא מחקר לפני כמה ימים שנותן הערכה בכל רחבי אנגליה אחרי השנה הראשונה של קוביד, והחברות יצאו עם דירוג נורא נמוך, כי רוב הלקוחות לא מרוצים על פי חמישה הקריטריונים שאתה נתת. כי ה-customer service האנושי בשנת הקוביד הלא אישי לא עומד בזה. הוא לא מסוגל להתמודד עם ציביות כאלה. אבל יש כאן אלמנט אחר. אני מנסה רגע להגיד משהו. מיכאל, נדמה לי שמה שאתה אומר הוא נורא נכון, אבל זה ניתוח בעיניים שלנו את הדור הזה. זה כאילו אנחנו מנסים עכשיו להבין איך אנחנו נותנים שירות לדור הזה בעיניים שלנו, מה שאנחנו רגילים. אבל בואו נלך רגע צעד קדימה. ה-NFT, אותו שירות טרנזקציה מבוסס בלוקצ'יין, שהוא וירטואלי לגמרי, שהיום יש שם כל מיני סדרות למחירה, סדרות נגיד, רק אתמול יצאה סדרה חדשה של הספייס ג'ם, של קנייה, כמו שהיה פעם קלפים בארצות הברית, עכשיו כל הצעירים קונים דמויות כאלה, בעצם מדובר במרחבים וירטואליים, כן, כתוב כאן, יצרנו לעצמנו עולם וירטואלי, נכון, ששם הם סוחרים אחד עם השני באלמנטים וירטואליים, ומקבלים שירות לקוחות באמצעות המערכת, בוטים, הבלוקצ'יין, בכלל לא מאנשים. וההנאה שם, בתוך כמה דקות נמכרו שם ב$10 מיליון מרחבי העולם, אנשים צעירים, מוצרים דיגיטליים וירטואליים. איך תבין מה זה בדיוק? זאת אומרת, אני מבין מה זה, אבל קשה לנו להכיל את זה. ותיקח בחשבון עוד דבר אחד, מיכאל. אבל אלון, שירות רפואי אנשים לא קונים ככה, מזון אנשים לא קונים ככה. אני לא מסכים איתך, שירות רפואי היום אנשים קונים מרחוק, אני לא, כמעט ולא רואה את רופא המשפחה, את האמת. אבל לרוב הדברים, אלון, אנשים לא קונים בצורה שאתה תיארת עם בוטים. התקשורת היא עדיין תקשורת אישית ברוב הדברים. לא, בוטים זה מאוד מאוד אישי, אבל אל תשכח שאנחנו מדברים על דור הזה. האלה ספציפיים, אבל עובדים בהווה של הארגונות האלה, אני חושב שאם חברה שמה על הדגל לעבוד על פי הדברים האלה, בין אם מצליחה יותר ובין אם מצליחה פחות, היא בטוח הרבה יותר תתקשר עם הדור הזה, מחברה שלא בכלל מודעת לזה, או לא שמה את זה באג'נדה הציבורית של היום שלה, ואנחנו נמשיך, כי יש לנו עוד הרבה למה לדבר. באמת, רק שניונת פז, העקרונות האלה הם מתאימים לא רק לדור הזה. זו השאיפה האולטימטיבית לכל לקוח, לספק לו את השירות הפרסונלי בעיניים שלו שמתאים לו. למדנו את זה בכל הקורסים. בבקשה, תמשיך. אנחנו צריכים לזכור ממי אנחנו לומדים אבל, רבק.
כל גיל מסתכל על מה שהוא מכיר, אתה מסתכל על אנשים צעירים, או שואל אותם מה זה בנק, אז הוא אומר, המכונה, אם הוא רואה פקיד, הוא צריך לקחת את ההורים שלו כדי שלא יתנפל על הפקיד ויהרוג אותו בשידור חי. אם אנחנו נצטרך לדבר עם מכונות, אנחנו מחליפים בנק. אנחנו צריכים להסתכל על השוק מנקודת המבט של הלקוחות, והלקוחות היום המרכזיים זה דור ה-Y ודור ה-Z. ומי שלא מבין את זה, עכשיו אנחנו לא יכולים להבין אותם. אנחנו לפחות צריכים להקשיב להם, כי הם השוק והם הקהל. וכל זה שאנחנו מנסים להסביר להם, צריכים להתנהג, זה לא בדיוק עובד. אני ממש ממש מסכים, ואני חושב שזה באמת המקום הזה של לא להניח הנחות, זה באמת להקשיב. והמקום הזה גם שאני רוצה לדבר עליו, זה באמת שיצר לנו עולם וירטואלי, עולם שהוא לא תמיד הכי נגיש לכם, ואתם לא תמיד הכי מבינים אותו, אבל אם תבואו ותנסו לשאול, אנחנו נשמח הרבה פעמים להסביר לכם. זה לדעתי הנתק הזה. הרבה פעמים מניחים הנחות ולא מבינים שהעולם של נגיד משחקי מחשב, העולם של אינסטגרם, של פייסבוק, של טיק טוק, זה עולם שיש בו המון המון ערך, תוכן, יצירתיות, אפשרות לגדול, אפשרות לצמוח, אם אתם רוצים להכיר אותו, הרבה פעמים זה פשוט לבוא ולנסות לדבר בגובה העיניים, ולנסות להנגיש, כאילו, שננגיש לכם גם אותו. וגם הרבה פעמים פשוט לעזר באנשים חיצוניים, אנשים צעירים שיבואו ויגידו את דעתם. אני חושב שזה הרבה חברות שבאמת בעיניי עושות חכם. מדברות נגיד איתי או עם כל מישהו צעיר אחר, ואומרות, בוא תנסה לשקף לנו, איך זה נראה מהצד שלך? אני אגיד לך יותר מזה, אפילו בקרוב של גיימינג, אצל חנן גזית, כשלמדנו גיימינג, אז הוא אפילו אמר שלצוותים, מצוותים ילדים, ממש ילדים, כדי לשמוע את דעתם, ואפילו בחלק מהשיעורים הילדים שלנו גם כן השתתפו. אני רוצה להגיד לך יותר מזה, כל מה שאני עושה, אני מראה לבת שלי שבגיל של פז, היא אומרת לי, תזיז את זה לכאן, את זה לכאן, אני אפילו לא שואל למה. אחר כך היא מסבירה לי, אבל אני עושה בדיוק מה שהיא אומרת. כי אתה מפחד ממנה, ואתה... לא, כי האנשים האלה, אנחנו נולדנו לטכנולוגיה, ואנחנו נורא מתפעלים מטכנולוגיה. הוא סומך עליה. הדור שאנחנו, אתם לא מבינים, אנחנו מבינים כלום, אנחנו מספרים שהייתה טכנולוגיה. הדור של פז הוא נהדר כי הוא מסתכל, הוא מתעניין רק בדאטה, רק באינפורמציה. אין לו שום בעיה, איך האינפורמציה מגיעה אליו, זה לא מעניין אותו בכלל. וטוב שכך, הוא רק רוצה להבין שהאינפורמציה תהיה רלוונטית ושתהיה נגישה ושתהיה אמיתית. וזה כל היפה. מסכים לחלוטין, אני חושב שהיום זה דור גם שבאמת מאוד מאוד נחפש ויודע גם איך לחפש ולשאול את השאלות הנכונות, שזה אחד מהאמונות הכי חשובות שאם מדברים על שוק התעסוקה העתידי, ובואו נמשיך. רגע, מעולה. אז אנחנו ממש ניגע פה בקצרה, אנחנו פשוט כבר כזה קצת קצרים בזמן, אז אנחנו ניגע פה באופן כללי, ואם נרצה, אם אחרי זה יהיה לכם שאלות על דברים ספציפיים שאמרתי, תכתבו לכם, אני אשמח בסוף ההרצאה לענות. אז דבר ראשון, זה המאפיינים של באמת על המותג דור הזה, שאני חושב שזה גם סוג של כמה מאפיינים שאני מאוד מאוד עובד איתם, הערכים של המותג, כי זה משהו מאוד מאוד חשוב לדור הזה, כבר דיברנו על זה, המשימה והחזון, ההגדרה של המשימה והחזון הגדול של החברה שאתם עובדים איתה, זה משהו מאוד מאוד חשוב לדור הצעיר, כי הוא כבר לא קונה דברים גנריים, הוא קונה דברים בגלל הערך והחזון שהוא מקשר את המותג, כי כמו אנדר ארמר, אנדר ארמר זה לא רק מותג של בגדים, זה הצלחה, זה הכלה, מדברים על זה באופן כללי כשמדברים על מאפיינים של מותגים חדשים, וכמובן שמדברים על דור הזד, שהמשקפיים שהוא שם זה המשקפיים האלה של אנחנו רוצים גם משהו שהוא מעבר למוצר הפיזי. הדבר השלישי זה באמת הצעת הערך, מה מייחד אתכם, למה שדווקא מישהו בדור הזד, בכל שפע הזדמנויות שהוא רואה כל יום, ושכל כל כך נגיש לו, למה שדווקא הוא יבחר בכם, זה משהו מאוד מאוד חשוב ללחדד, זה חלק מהתהליכים שאני נגיד מעביר בחברות, הצעת הערך זה אחד הדברים שאני הכי שם עליהם דגש, הדבר רביעי זה צורת התקשורת, שזה מתחלק לשניים, א', איפה אתם פוגשים את הצעירים, באיזה פלטפורמה, ודבר שני, באיזה צורה אתם רוצים שהצעירים יתפסו את המותג שלכם, ואיך אתם בעצם מתמללים את זה בצורה שהיא תייצג את מה שאתם רוצים להגיד בסופו של דבר. הדבר החמישי זה ההבטחה של המותג. ההבטחה של המותג, אני יותר מקשר את זה באמת לנושאים חברתיים, לנושאים של איכות הסביבה, לנושאים של שמירה על זכויות עובדים. זה דברים שהיום צעירים חשוב להם מאוד מאוד מאוד. אני לא יודע אם אתם שמעתם על כל הסיפור עם הפלסטיק, שהיה ממש ממש משמעותי בשנים האחרונות, שצעירים לא רצו לקנות מוצרים שהם מזהמים, לא רצו לקנות מוצרים שנוסו על בעלי חיים, וזה מגמה שרק הולכת וגוברת. הדבר השישי זה הוכחה חברתית. לצעירים חשוב מאוד לדעת שהמותג שלכם, יש לו איזושהי גושפנקה ברשתות, שמה שהוא עושה הוא
לא נגיד טוב, אבל שהרבה אנשים עושים אותו, לדוגמה אם אתם מותר של בגדים, אז שיש הרבה אנשים שהולכים מהבגדים שלכם. ואז נוצר מין מצב כזה של איך אני מייצר אורחה חברתית, אם אני מותג מתחיל ולא יודע איך, לייצר את זה. אז בשלב הזה אני הרבה פעמים ממליץ לחברות לעבוד עם מיקרו-אינפלואנסרים, לשלוח את המוצרים שלהם בחינם, אפילו לשלם על איזשהו קידום ממומן, ובאמת לייצר איזושהי תודעה חברתית והוכחה חברתית על המוצרים שלכם, גם ללא באמת ההוכחה הזאת, וזה הרבה פעמים עובד בצורה שהיא נהדרת, כי זה דור שאוהב לקבל את האישורים בחוץ, שאם מישהו אחר עשה משהו, הרבה יותר הוא מרגיש בנוח לעשות אותו גם כן. אז באמת, תעשו את המחקר שלכם. מחקר זה משהו מאוד מאוד חשוב, בטח שזה מגיע לדור הצעירים, בטח שאמרנו לא להניח הנחות. לעשות סקר שוק, להבין מי החברות שמצליחות בדור שלכם, מי הקהל יעד הספציפי שמעניין אתכם, כי גם כמו שאמרנו, דור הזד מפולח מאוד, יש המון המון סגמנטים בו, והמון המון חלקים שאפשר לגשת אליהם, וכל אחד מהם מדבר זו אותה שפה, אבל הניבים הם שונים, ולכן חשוב מאוד למקל את קהל היעד שלכם, ולעשות מחקר עליו באופן שהוא מעמיק. הדבר השני זה לעשות ניתוח של השוק, לבדוק באמת איפה יש את הנקודות המתות מבחינת הערך, מבחינת המתחרים שלכם, מה הם עושים, ואיפה אתם יכולים לעשות את זה לא יותר טוב, אבל אחר. כי בסופו של דבר, כשזה מגיע לדור Z, כמו שאמרנו, אין לו בעיה לשלם יותר, אבל הוא רוצה את המוצר שהוא יהיה ספציפי עבורו, ואם תמצאו את הקהל שהמוצר שלכם והצעת הערך שלכם תהיה מותאמת עבורו בצורה מושלמת, אתם יוכלו לבנות פה משהו שהוא באמת יהיה sustainability ומותאם לדור הזה. הדבר השלישי זה סדר גודל, כי אם אנחנו מדברים על יצירת תוכן, שזה בעצם הדרך שבו אנחנו, אני לפחות מאמין שמיתוג דור זה צריך להיות, באמת ביצירת תוכן, ברשתות ובהעלאת התודעה הציבורית, צריך להבין כמה תוכן אתם רוצים ליצור, באיזו צורה של תוכן אתם רוצים לדבר, ואיפה אתם הולכים לשווק אותו. והדבר האחרון זה אפשרויות מינוף, באמת איזה טרנדים או פלטפורמות חדשות יש היום שמתפתחות, דאז נגיד שהיה טיק טוק רק בתחילה דרכה, חברות שהבינו שזה משהו שהולך להתפוצץ, ראו את הפלטפורמות החדשות או טלגרם, והבינו איך הן יכולות למנף אותם לפני כולם, היום נמצאות בפור ענקי על המתחריות שלהם, וזה משהו שבגלל כל הטכנולוגיה שכל הזמן מתפתחת וכל הזמן יש חידושים, להבין איפה יש דברים שיש להם הרבה פוטנציאל אבל היום קטנים ולהיכנס אליהם מוקדם, זה משהו שהוא יכול לתת לכם הרבה הרבה הצלחה. אז איך בעצם משאירים חותם? פה אנחנו נדבר על באמת כל מיני מאפיינים קטנים, אני אעבור על זה גם כן באמת בקצרה, ואני חושב שיש פה כמה דברים שמעניינים מבחינת הכלים הפרקטיים, איך להשאיר חותם על דור Z. אז באמת, תחשבו מחוץ לקופסה, כשנגיע לדור הצעיר, כמה שיותר אחר, כמה שיותר שונה, כמו שאמרנו, באמת, משך זמן והקשבה שהוא קצר, ולכן, אם אתם תופסים אותם, אתם צריכים לתפוס אותם במשהו שהוא לא גנרי, במשהו שהם לא ראו לפני זה, במשהו שיגרום להם פתאום רגע לחשוב כזה, רגע, מה הולך פה? וזה הרבה פעמים עובד, כי השוק הראשוני הזה תופס להם את העין, ואז אפשר באמת להתחיל לפרוט בפניהם, בין אם זה פרסומת או תוכן מסוים. אז פינות קבועות זה משהו שמאוד מאוד עובד, משהו שאפשר לחזור אליו, כאילו, זאת אומרת שלי יש פינה שקומה טיק-טק, שזה טיק-טוק והי-טק, ובאמת אני עושה סרטונים באופן שהוא שבועי או דו-שבועי, והצופים שלי יודעים שיש להם למה לחזור. וכשיש את התחושה הזאת שכל הזמן יש תוכן חדש, כל הזמן דברים מתחדשים, אין שום דבר שהוא סטטי, זה משהו שהדור הצעיר יודע להעריך, כי כל הצוות חשיבה שלו היא כזו. פלטת צבעים, הדור הצעיר הוא דור שמאוד מאוד עובד בויזואליות, הרבה יותר קשה להם, נגיד, לקרוא מלל ארוך, או לקרוא או לשמוע דברים, הם יותר אוהבים לראות את הדברים בעיניים שלהם, ופלטת צבעים ולהשתמש באיזשהם צבעים שמאפיינים את המותג שלכם, את המיתוג שאתם רוצים לעבוד איתם, זה משהו שיש לו הרבה מאוד כוח. הדבר השלישי זה באמת צליל או פתיח, זה גם כלי נהדר, להשתמש בכל מיני אמצעים שהם באמת ווקליים, כדי לראות, ולקשר איזשהו צליל מסוים למותג שלכם, זה משהו שמאוד מאוד עובד גם עם דור צעיר. פילטרים, שזה משהו שהוא נדע, לדוגמה, יש הרבה חברות, או יותר נכון, לא חברות, נגיד, מעצבות, לדוגמה, שעבדתי איתן, שעשינו סוג של איזשהו פילטר ורוד על כל התמונות שלנו, נגיד באינסטגרם, או פילטר שונה לכל סוג של פינה שונה. בעצם האפקט הוויזואלי הזה גורם לאנשים, נגיד, שנכנסים לעמוד שלכם, לראות, אוקיי, זה ורוד, זה תוכן מסוג אחד שמעניין אותי, זה כחול, זה תוכן אחר מסוג אחר שמעניין אותי. וברגע שהם יראו הרבה הרבה כחול, וכחול אחד עניין אותם, יהיה להם את הרצון להיכנס לעוד דברים שהם באותו פילטר, באותו סוג של צבע, ושיהיה מקושרים גם עם מה שעניין אותם מלכתחילה. סגנון ייחודי, נקודות מבט שונות.
הרבה פעמים לתת את אותו, את אותה, את אותו דבר, אבל מזווית שונה, זה משהו מאוד מאוד עובד על הדור הצעיר. לדוגמה היה טרנד בטיק טוק, שהוא היה טרנד די מדהים בעיניי, של פרסומות, שלקחו נגיד פרסומות ממותגים מאוד מאוד גדולים, נגיד של נייקי, ועשו אותם למוצרים סופר גנריים. כאילו פתאום אתה רואה פרסומת מטורפת לחלוטין, למזלג ביתי או, או למעברר או למשהו כאילו הכי גנרי בעולם, ופתאום זה כאילו לקחת פרסומת שהיא נורא high-end, ולשים אותה על משהו שמאוד מאוד גנרי, וזה תפס גם איזשהו, תפס את תשומת הלב של הרבה מאוד צעירים, וזה הגיע גם לעשרות מיליונים של צפיות, ואתם רואים פרסומת למזלג, כאילו ביתי, שהגיע לעשרות מיליונים של צפיות, כי זה פשוט לקחו את, את אותו דבר שכולנו מכירים, פתאום נתנו לזה איזה זווית וטוויסט אחר, וחתימה דיגיטלית, השטגים, לוגוים, דברים שיכולים להיות מזוהים במותג שלכם, זה משהו מאוד מאוד טוב, אני נראה לדוגמה, כל פוסט שלי, אני רושם חייבים לדבר על זה, זה כבר הלוגו שלי, זה מה שמקושרתי, וזה מאוד מאוד עובד, כי זה בהתחלה, אנשים לא מבינים את זה, אבל לאט לאט זה תופס תאוצה, וזה נהיה משהו באמת מקושר למותג שלכם. אפשר לראות פה כמה דוגמאות, זה הדוגמאות על האתר שלי, אפשר לראות בין אם זה הפלטה של הצבעים, בין אם זה המילים שבחרתי להדגיש, בין אם זה הפונט שלי, שהוא מאוד מאוד דומה, ותמיד אותו דבר, אני שומע על איזושהי קוהיסב, בדרך שבה אני מעצב את הדברים בערוץ שלי, זה לדוגמה חלק מהסרטונים, הדברים שאני מתעסק איתם, מסלולי הכשרה לפיתוח תוכנה בהייטק, עולם הגיוס בהייטק, משוב קוונטי, מציאות מדומה, נושאים באמת מאוד מאוד מורכבים, שמסתבר שהם מאוד מאוד גם מעניינים צעירים וצעירות, אז חשוב מאוד, ידעתי איך להנגיש את זה בצורה כזאת שיהיה להם מעניין לראות את זה, אבל באמת אני חושב שאני דוגמה טובה לזה שהיום אפשר להביא לדור צעיר כל סוג של תוכן, וזה רק עניין של איך אתה מדבר אותו. כי תמיד יהיה מישהו שיעניין אותו לדבר על הדברים האלה. אני חייבת להגיד שאני הייתי מרותקת לשמוע את התוכן שלך, לא רק הדור הצעיר. אני התפלאתי מרמת האיכות של אנשים, של השאלות ונושאים שדיברו עליו. אז זה מתאים לכולם. אז זה בכלל מרגש, ממש ממש מרגש, תודה רבה. ממש מומלץ, באמת, תיכנסו, תתרשמו, זה משהו ברמה מאוד גבוהה. אז קודם כל באמת תודה טניה, ואני מאוד מאוד שמח שצפית. כן, אני אגיד שכאילו הפילוח של האוכלוסייה שלי היא בכל זאת 80% מהצופים שלי, כן, בני 18-24, ואני מאוד מאוד שמח שעוד אנשים צופים, ושהתוכן הזה מדבר לעוד אנשים, וזה מאוד מודה. די מדהים לראות שאת מי שריאנת שם, תומר סימון, יאל ידמתי, אלה אנשים שהם לא צעירים, הם לא ילדים, יש להם אומנם חכמים, תומר הוא בכלל אדם... כן, תומר מיוחד מאוד. אבל, ובכל זאת הם מדברים לצעירים. כן, אני חושב שזה, כי זה לא מה שהם אומרים, כאילו, אני חושב שזה איך שזה מורגש, העובדה שאני שם, ואני יודע לתווך בעצם, בין אם זה הם אומרים פתאום, זה מושג מאוד מאוד מורכב של התעשייה, ואני מנסה כאילו להגיד, רגע, כאילו כל מרעיין אחר היה אומר, אוקיי, זה מושג שמובן לתעשייה, מבחינתי זה מובן, ואני כזה, רגע, מה התכוונתם? אתם תוכלו לפרט רגע, מה זה בדיוק אומר? ההנגשה הזאת, בעובדה שזה נמצא תחת הערוץ שלי, שזה פלטפורמה שהיא מקדמת צעירים, שהיא נמצאת כמו בית חם לצעירים, פתאום הוציאה את זה מהקונטקסט העסקי שתמיד רואים את האנשים האלה. ואני חושב שגם צעירים היום רוצים ללמוד מהדור המבוגר, שהם לא נערכה לדור המבוגר. כאילו, הם רוצים את הידע הזה, את החוכמה הזאת, דווקא הם לא רוצים לשמוע אותי לבד. הם רוצים שיהיה לי את הקונטרה הזאת של מישהו שהוא באמת בכיר ומבין. וזה מדהים, באמת, אלון, נגעת באמת בנקודה מאוד חשובה, ובגלל זה אמרתי שפז הוא באמת אוצר, כי הוא בא ומגשר, גם מגשר תכנים, גם מגשר בין האנשים, בין הדורות, ולא סתם הבחורה הזאת כתבה, הלוואי והיו לנו יותר אנשים כאלה, היא לא סתם כתבה את זה, כי באמת אנחנו רואים פערים רק גדלים, ואנחנו צריכים יותר אנשים כמוך וכמונו שרוצים לדבר אחד עם השני. רגע, פז, אז אם כך, מאוס, אתה דמות מיוחדת, אתה יודע לקשר. יופי, מה המאפיינים של המתווך, שלך, של אדם שיודע לתווך בין הדורות? אני חושב שאני, א', גם מבחינת התואר שלי שלמדתי תואר טכנולוגי ואני מתעסק עם התעשייה, אני חושב שגם באיזשהו מקום אני כן אגיד שיש לי איזושהי בגרות, או צורה מסוימת של תקשורת, שכן אני יכול לתקשר ולדבר גם עם הדור המבוגר, וגם לגשר את הדברים עם הדור הצעיר. ובסופו של דבר, היום כשאני עובד עם חברות וארגונים, אני מנסה
לתת להם איזושהי מתודולוגיה מסוימת, איזשהם כלים, כי אני לא איתם שם כל הזמן, אני נפגש להם חמישה או שישה מפגשים, בסופו של דבר אני רוצה ללמד את האנשים שהם בכירים מה לעשות, או איך כדאי להם לנסות לתמות. אז זה מה שהיום אני אעשה. איך מדברים, איך המתווך צריך להיראות? המתווך שהוא מדור אחד יותר גבוה, צריך לבוא רק עם תכונה אחת, שהוא מבין שהוא לא יודע. הוא רק צריך להקשיב, ולא להגיד, אבל אנחנו, ואין, רק להקשיב ולהבין ולהתמזג למה שאומרים לו. וברגע שהוא נותן את הכבוד לאנשים האלה, הוא יקבל את כל המידע, וגם אם יקשיבו לו בחזרה. אני צודק פז. מסכים לחלוטין, ואגב, המקום הזה, אודי, מה שאמרת זה בדיוק, לא רק לגבי, לא רק לגבי המתווך, לגבי כל הדור הזה, זה לבוא עם כבוד והערכה, ולבוא ולהאמין שהם גדולים ויכולים, כי הם באמת מדהימים. זה דור החברים שלי ואנשים שאני מכיר, והרבה מהצופים שלי עושים דברים מטורפים. זה לבוא ולרצות להכיר, ולבוא עם סקרנות, כאילו, כשאתה בא עם סקרנות ופתיחות ומקום לרצות ולשמוע, ואתה לא מניח הנחות, לא אנחנו על הדור המבוגר ולא הדור המבוגר על הדור הצעיר, אפשר לייצר גשר מדהים, כי בסופו של דבר האינטרסים העסקיים של שני הצדדים הם מאוד מאוד דומים, כאילו מאוד מאוד דומים, וזה רק עניין של כאילו לקחת את המילה פה, לקחת את המילה שם, ולנסות לייצר איזושהי שפה שהיא מותאמת. טוב, אז אנחנו קצת נמשיך, ואחרי זה אני אשמח להמשיך בדיון. אז באמת, אם אנחנו מדברים על עוד אלמנט שהוא מאוד מאוד חשוב לדור הצעיר, זה אותנטיות. זה דור שלא אוהב שמדברים איתו, אני אגיד את זה במונח פחות או לא יפה, בולשיט. אל דברו איתנו בולשיט. אנחנו רוצים לראות דברים אותנטיים, זה למה אינסטגרם עבד, זה למה טיקטוק עבד, אנחנו רוצים לראות אנשים אמיתיים שאומרים דברים אמיתיים, שיש להם מסר אמיתי, וכשאנחנו מדברים על חברות, זה מה שאנחנו מחפשים היום, חברות שהן אמיתיות, שמות האמת שלהם, שאם נכשלו, הדור הצעיר הוא יחסית טולרנטי, לדוגמה חברה שעשתה איזושהי טעות, או עשתה איזושהי טעות משמעותית, ואז היא באה ומבקשת סליחה ומנסה לחפר על זה, הדור הצעיר הוא יש יותר סיכוי שהוא יסלח, אבל הם בגלל כאילו שהם חוקרים והם מודקים על חברות, ויש להם גם אינסטינקטים שיחסים מפותחים, בגלל שהם חיים הרבה ברשתות, והיה להם הרבה הרבה מגע עם תמונות עם פילטרים, הם יודעים מה זה אמיתי, מה זה לא אמיתי, הם יודעים לזהות דפוסים מסוימים, חברות שמתנהגות ואישים שמתנהגים בצורה שנראית להם לא אותנטית, הם מהר מאוד מזהים את זה, ומהר מאוד גם יודעים לא ללכת למקומות האלה, ולא ללכת לחברות האלה, ולא לקנות במוצרים הספציפיים האלה. באמת יש לנו פה יוניקורן שאומר, "Bitch, I'm fabulous", שזה מה שזה בעצם אומר, תהיו אתם, תהיו כאילו אם אתם חברה, תדעו מי אתם, תעשו את המחקר שלכם פנים ארגוני, תבינו מה הצעת הערך שלכם לקהל שלכם, אבל ברגע שאתם מבינים את זה, תדבקו בזה, ותדעו שזה מי שאתם, וגם זה נראה לכם שכל הקהל שלכם אוהב גלידת וניל, ואתם הגלידת שוקולד מנטה, אל תנסו לשנות את עצמכם להיות וניל. אתם יכולים להוסיף קצת וניל, לנסות טיפה להמניח את זה, כן לנסות לפנות לקהל טיפה יותר רחב, אבל עדיף למצוא את הקהל הממוקד שירצה את השוקולד מנטה שלכם ויעוף עליו, ולנסות דווקא לשווק אליו, ללכת הפוך, לא ללכת קודם כל מהקהל, אלא קודם כל מהמחקר הפנימי, ואז למצוא את הקהל, כי יהיו קהלים שירצו את המוצר שלכם. עכשיו, מה הסוד המנצח למותג דור Z? ובינינו לא מצפי סוד אחד, אבל יש איתנו כאן 5 סודות. אז הסוד הראשון זה באמת להיות עקביים, שגם דיברנו על זה. זה דור שהכל משתנה נורא מהר, טיק טוקים זה בית, יום אחד אתה נמצא ויום אחר אתה כבר לא קיים, ולכן חשוב מאוד להמשיך לעלות תוכן באופן עקבי ולהראות נוכחות, ולהמשיך ולהביע את הדעה שלכם בתור מותג. זה משהו שלוקח זמן, והרבה פעמים הזמן הזה גורם להרבה מותגים וחברות לא לרצות להשקיע שם, הם אומרות, בוא נשקיע בפרסום ממומן, נשים המון המון כסף, הרבה מהלקוחות שלי זה מה שאמרו, כאילו בוא נשים, אני אתן לך תקציב, בוא תעשה לי פרסום ממומן, ואני אומר, אוקיי, זה טוב, תקציבים זה טוב, פרסום ממומן זה נהדר, אבל לעשות משהו של hit and go, זה לא משהו שעובד עם הדור הזה. כי אתה יכול לעשות hit and go, לעשות כמה מחירות, בסופו של דבר זה לא sustainability, כי מי שקנה ממך פעם אחת, לא בטוח שקנה ממך שוב, אם הוא כבר לא יראה אותך. אם אנחנו מדברים על השני, זה ייחודיות. אנחנו דיברנו על הקוסטימיזציה, על ה-special edition, על כל הדברים האלה, ועל המיקום שלכם בתור חברה, להיות באמת מומחית בתחום שלכם. אם אתם תמתגו את עצמכם כאוטוריטות בתחום שלכם, כחברה שייחודית ויש לה הצעת ערך ייחודי, לא תהיה בעיה לכם לקבות הרבה כסף מהלקוחות שלכם וליצור קהל לקוחות נאמן. הדבר השלישי שנדבר עליו זה להיות אישיים. זה גם מה שדיברנו עליו בקשר ללהיות אותנטיים.
אל תנסו לבוא מלמעלה, אל תנסו לבוא בשפה של מותגי, תנסו באמת להיות מאוד מאוד אנושיים ואישיים בתוכן שלכם, בתקשורת שלכם, מאוד בלי פילטר, מאוד אמיתיים, זה משהו שהדור הצעיר יודע להעריך מאוד. הדבר הנוסף זה תייצרו תוכן ויראלי שאי אפשר לשכוח, וזה משהו שגם דיברנו עליו בגלל השמונה שניות, בגלל המקום הזה של גנרי, זה פשוט כבר לא מספיק לדור הזה, ודווקא אני רוצה להראות לכם איזשהו קטע קצר, שדווקא מעיד על היצירתיות של הצד השני. אני ראיתי את זה פז, אפילו פרסמתי אצלנו בקבוצה וכתבתי לבחורה הזאת, זה היה מדהים, אני כשראיתי את זה. אז זה מדהים, וזו אחת הדוגמאות שאני הכי שמח להראות, כי אני אומר, אומרים, דור הצעיר וזה וזה וזה, ואני אומר, הנה מישהי שהוא עוד לא מטיפה יותר מבוגר, כי לא בדיוק דור זד, אבל כן, בהלך רוח של דור הצעיר לחלוטין, אמרה, אני רוצה להתקבל להייטק, ואיך אני אעשה את זה? יצרה סרטון של אריאל בת הים הקטנה, ואמרה, אני הולכת להשתמש בסרטון הזה כסרטון שיווק עצמי, והיא עשתה משהו מדהים, אני אראה לכם חלק קצר ממנו, אני ממש ממליץ לצפות בסרטון המלא בעצמכם, ואותי אישית אמרתי כאילו, וואי, ראיתי את זה, אמרתי, וואי, זה הדור שלי, ואני חייב לציין שזה כאילו מקרה ספציפי שיש לו המון המון כוח, הוא מייצג, כאילו, הוא מאוד מיוחד, אבל הוא גם מייצג הרבה צעירים, שעושים דברים מאוד דומים, בין אם זה פרויקטים, בין אם זה חשיבה אחרת, בין אם זה האקתונים, ולא מספיק מדברים עליהם, ויש הרבה כאלה. אז אני אראה לכם טיפה, ואז אנחנו נמשיך לעוד כמה נקודות אחרונות. Some faith, wouldn't you think that my future is great? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Crazy deadlines, no balance at all, spending all day on conference calls, looking around here you think, sure, she's got everything. I've got spice and ambition aplenty, I've got hunger and English for sure. Analytical skills, you can trust me. And I swear I'm a fit for this role. I wanna be a conversion star. Inbound or outbound, it doesn't matter. Chatting all day on this, what do you call it? Oh, Slack. A beautiful face wouldn't get you too far. Skills are required to get accepted. Walking around on the, what's that word again? Open space, 10 bees and want, gifts for your dog, even a onesie with a logo. Agile and free, wish I could be part of that world. What would I give if I could live far out of low tech? What would I pay to spend a day with R&D? Give me a hand, you must understand, bet you don't refer only your friends. I'm a talent, sick of plaster, ready to work. טוב, אני חייב לציין, אני כאילו אוהב את זה מאוד, זה מדהים בעיניי, אבל אני כן... אני ראיתי את זה איזה 10 פעם לפחות, בטוח. אני גם כל הרצאה, אני רואה את זה מחדש, וכל פעם אני כאילו מחייך, ועשיתי את ההרצאה הזאת גם כמה פעמים, וזה כזה, כן, זה ממש מקסים. היא עשתה את זה בשיתוף עם שני חברים שלה, נכון? עם אלמוג ועוד מישהו גם כן מאוד מוכשרים. מאוד מאוד, אבל אני כן... כולם נכתפו נראה לי, נכון? ממש, בשנייה. אבל אני כן אגיד משהו שנורא מעניין, אם מסתכלים על, על, על המקום שהם באים ממנו, ואני חושב שמשפט זה, I wish I could be a part of the tech world. זה אומר, יש כמיהה מאוד מאוד גדולה מהצד של הצעירים להשתלב בהייטק, להיות במקומות הטכנולוגיים, להיות במקומות המשפיעים. זה גם הרי היצירתיות של הצעירים, אבל זה גם הרי הרבה על מה הם רוצים. הם רוצים להיות חלק ממשהו גדול, הם רוצים להרגיש משמעותיים, הם רוצים להיות חלק מחוד החנית, והם רוצים להיות טובים במה שהם עושים. אני חושב שיש לזה הרבה כוח, שאתם מבינים שזה הכוח עבודה שאתם מגייסים, וזה לא כוח עבודה מפונק, ושאכפת לו רק מעצמו, ושלא מוכן לעבוד קשה, ממש לא, ההפך. צריך לדעת לתמלל את זה איתו, צריך לדעת לתקשר איתו. כן, יכול להיות הרבה פעמים שיעזבו את החברה שלכם תוך שנה או שנתיים, אבל אם אתם אומרים, יוצאים לקדת לך, כן,
הם יעזבו תוך שנה או שנתיים, זה כבר עובדה. זה לא אומר שהם מפונקים וזה, זה מה שהם רוצים להמשיך להתפתח. אבל איך אנחנו בתור מעסיקים יכולים להשתמש בשנה ושנתיים האלה, ולנצל אותם בשנה ושנתיים האלה כדי לעשות משהו מטורף, גם לפתח אותם מבחינה מקצועית וגם לפתח אותנו, אפשר פתאום להפוך את החיסרון ליתרון. וזה כל הגישה שאני עובד איתה היום. רגע, זהו, אז נמשיך. והעיקרון האחרון זה less is more. באמת, המסר שלכם צריך להיות קצר, מדויק, בהיר, הרבה פעמים ללכת וללכת סחור סחור, ולא להבין בדיוק מה אתם רוצים להגיד, ואיך אתם רוצים להגיד אותו, זה הדבר שהכי יכול לפגוע כשאנחנו מדברים על מיתוג דור Z, ולבוא ולתת מסר שהוא מדויק, והוא קצר, והוא מתומצת, יש לו הרבה הרבה כוח. ויש גם, אנחנו מדברים על אפשרויות להיכנס לרשתות, יש המון המון אפשרויות, ובינינו עבור הרבה אנשים שנכנסים למיתוג דור Z, יש לו אפילו קצת יותר מדי, והרבה אנשים מנסים לתפוס הרבה ולהיכנס טיפה פה וטיפה שם, ובסופו של דבר הם לא בונים אוטוריטה בשום אחת מהרשתות, ואני חושב שאני אישית ממליץ ללקוחות שלי להתמקד בפלטפורמה אחת ששם נמצא קהל היעד שלהם בצורה הכי הכי משמעותית, לבנות שם איזושהי מומחיות מסוימת, ואז לעבור לאט לאט ולהתפרס גם לתחומים אחרים. עכשיו אנחנו נדבר על ארבעה דגשים מרכזיים למיקוד תוכני, להבין איפה אנשים ש... ואז אנחנו צריכים לקצר? יש עוד הרבה? יש לנו כאילו רק את זה ואת ה-case study, ואולי פשוט לא נעשה את ה-case study ואני אשאיר אותו. תשאיר משהו למנה עיקרית, כמו שאני אומרת, זה מנה ראשונה, אל תיתן את הכל. אז באמת זה מנה ראשונה, וגם ספציפית זו גם הרצאה ראשונה בתוך סדרת הרצאות, שמדברת על הרבה הרבה תחומים, אני חושב שזה תחום באמת מרתק וגדול. אז אני רק אעבור על זה פה, ואני אתן לכם לראות ולהתרשם. באמת מה שבסופו של דבר אני אומר, זה המקום הזה של להמשיך להתנסות, להבין איפה קהל היעד שלכם נמצא, להבין מה מעניין אותו, וגם תמיד לקחת השואה ואנשים שכבר עושים את זה והם עושים את זה טוב. אני חושב שהרבה חברות מנסות להמציא את הגלגל, ושלא בצדק. כי יש היום המון המון מקומות שאפשר לשאול בהם השראה התחלתית, לבנות קהל יעד, לבנות בסיס עוקבים חזק ואיתן, ואז להתחיל באמת לנסות ולהביא את החדשנות המרכזית והעיקרית. אז זה בעצם מותג שעשה את זה נכון, ואנחנו לא ניגע בזה היום. באמת, העולם החדש כבר פה, והגיע הזמן להתחבר, בין אם תרצו בכך ובין אם לא, הוא בדרך, הוא פה, הוא בא בפול ווליום, ואני חייב לציין שלאנשים שבו יש המון מה להציע, ושווה, שווה, שווה לקחת אותם בשתי ידיים, ושווה לשנות מיינדסט ולהתחיל לבוא במקום סקרני על הדור הזה. וזה אני, זה הרשתות שלי, אתם מוזמנים ליצור אותי קשר בכל אחת מהם, לשאול שאלות, לדבר איתי, אני תמיד תמיד זמין, ואני מקווה שהיה לכם מעניין. ליה, ממש מעניין השיח. תקשיב, היה לנו מה זה מעניין, מרתק ומחדש, הנה מיכאל מוחא כפיים, ממש מקסים, ואני חייבת להגיד, הרבה אנשים נשארו עד הסוף, אנשים חדשים, אינה, נועם, שי, אורל, והיה יונתן פה, באמת, כל הכבוד לך, ואנחנו פה בדיוק עובדים על החיבור הזה, כמו שאתה רואה, אנחנו מחברים אנשים מקצוות שונים של העולם, כמו מיכאל, מדורות, הנה יש פה מרצים, יש פה סטודנטים, יש פה בוגרים, יש פה אנשים שבכלל לא קשורים לקריה, אני חושבת שאם אנחנו נעשה את זה יותר, כולנו בצורות שונות, יצירתיות, כל אחד בדרך שלו, זה רק יעשה טוב. יש מישהו שרוצה לשאול משהו רק אחד? זה הפרטים שלי. קודם כל תתחברו לפז ותתרשמו מהעבודה שלו, באמת נותן המון השראה לכולם, בלי שום קשר לדורות. מישהו רוצה לשאול, לנצל את ההזדמנות, לשאול עוד פז, משהו, מישהו? כולם עייפים? אז תתחברו אליו ותמשיכו לשאול. מי רוצה להגיד? היי, אינה גוסובסקי, נעים מאוד. היי, אינה. אינה פעם ראשונה, דרך הייתה ביום הפתוח, והנה עכשיו. נכון. איך היה לך, אינה? אני רוצה להגיד, אני התחברתי באיחור בגלל נסיבות אישיות, ורציתי להגיד תודה ענקית לפז. אני נמצאת כרגע בתהליך האישי שלי, של באמת חיפוש השלב הבא, וגם עוברת
בתודעה את ה... מבינה בתודעה את הדברים שהוא דיבר עליהם, וזה היה באמת, זו הייתה הרצאה שהיא במקום, בול בזמן ובול לעניין. כאילו, כל הכבוד פז, אני ממש, ממש מעריצה אותך על התכנים ועל ה... באמת הדיוק, וכל הכבוד, נתת פה המון. ואני בגילי המופלג בת 40 עם הלשניים כבר, לשניים. את לא נראית ככה בתמונה, אבל פז, יש לך מעריצה חדשה. זה מידע מרתק על העולם העתידי, ממש. אז זהו, תקשיבי לו עוד, יש לו מלא דברים מעניינים. כן. תודה. נבט? כן. יאללה, סטק. את לא מתביישת יותר, אני רואה. יאב? כן, היא לאט לאט נוספת. נפתחה. אבל היא נשארה עד הסוף. יש לך משהו להגיד שככה את לוקחת איתך? לי? מי, אני? אנחנו רוצים חצי חצי על הנשיקות. להתחלק בבקשה. חצי חצי. יש פה עוד שניים שניתן להם חצי מהחצי. כן, משהו, איזושהי מילה, משהו. היה מעניין. היה מעניין. שמחתי. מסרים קצרים וממוקדים. עוד יותר קצרים ועוד יותר ממוקדים. אבל תחשבו איזה מטורף זה, אני באמת אומר, מבחינת משווקים היום, וגם מבחינת, אתם יודעים, כל מי שמתעסק היום בשיווק, בידוק, כל דבר, זה מצריך כל כך ביצירתיות. כאילו אתה אומר בהתחלה מה, הכל קצר וזה, ולקחתם את כל התוכן, אבל לא, זה להעביר את אותו תוכן פשוט הרבה יותר מתומצת, וזה מצריך יכולות אחרות. אז אני מבין למה הרבה אנשים מפחדים מזה, הרבה אנשים אומרים, למה צריך את זה, או למה פה, או למה שם, כי זה קשה, אבל ברגע שמתמחים בזה ויודעים לעשות זה בצורה טובה, זה מדהים, זה מדהים איך אפשר להעביר קונספט בזמן כל כך כל כך קצר, ובצורה שהיא באמת תמציתית ולעניין. כן, זה מאוד מעניין. פז, גם בגלל שהאלה שאתה תיארת בכל כך הרבה פרטים, הם הדמויות הנערצות הבאות של דור האלפא. אז הפירוק שלך לגורמים הוא חשוב גם מכיוון שהמנהיגים העתידיים, אלה שאלפא הסתכלו עליהם כאל מנהיגים, חשוב לראות מי הם, ממה הם מפורקים. והתיאור שלך לפרטים המדויק הוא נורא חשוב, על מנת שנדע את מי יעריצו ועל מה ואיך, על מנת שנחפש את ההתאמות בין אלה שהם במידל סקול והי סקול כרגע, ושעליהם אנחנו כרגע עובדים, מכינים אותם לעבודות של העתיד. אז צריך להבין את המנהיגים הצעירים החדשים, ממה הם מורכבים. התיאור שלך היה מעולה, מאוד מאוד מדויק וממוקד, וזה חשוב היה. דברים שאני רואה במציאות, פירקת אותו. זה מאוד עוזר. פירקת את מיכאל, בקיצור. לא, לא, לא. פגעת בול בפונים, כמו שאומרים. אורל שואל, מה השם של ה-case study, אם תוכל להגיד או לכתוב או משהו? אז בטח, ה-case study שלי היה על אסוס, על חברה של אסוס, מישהו מכם מכיר, חברת הבגדים. הם עושים מערך, כאילו בין אם אתם מכירים אותה באמת לעומק, אתם מבינים את כל מערך המיתוג והשיווק שלה, בין אם סתם יצא לכם להתקל בה, הם עושים דברים מדהימים. האסטרטגיה העסקית שלהם היא פשוט יוצאת דופן בעיניי. הדרך שבה הם פונים לדור הצעיר, והדרך שבה הם משתמשים במיקרו-אינפלואנסרים, והדרך שבה הם משתמשים בכל מיני טכניקות, חלקם טובות יותר, חלקם טובות פחות, אני אגיד כאילו טובות מבחינת טוב, כאילו הם הרבה פעמים משתמשים על פיצ'רים של דור ה-Z, של חיית סיפוקים או דברים כאלה, ומנצלים את זה כדי לגרום להם לקנות, אבל הם עושים את זה בצורה שהיא הגיונית. אז חלק מוסרי יותר, חלק מוסרי פחות, אבל חברה באמת להסתכל עליה וללמוד ממנה המון. תקשיב, מה שעכשיו אמרת זה מיטאפ נוסף, אני מצטערת, אתה היית צריך להגיד לי מראש שאתה צריך סדרה.
כן, באמת נמשיך. שאולי עוד נעשה את זה, כן, אולי לא, זה באמת מעניין, ואנחנו באמת לומדים use cases כדי זה. איה, מה את רוצה להגיד? אני רוצה להגיד לפז, קודם כל, שזאת הייתה מצגת ומיטאפ מעולה, והיה לי נורא כיף לשמוע על הדברים האלה. ולחוות קצת את מה שנקרא הדור הצעיר, כמו שקראת לזה, זה בכלל לא הרגיש שאני זקנה, וגם תודה על הניקוד, by the way, במצגת. גם מאוד עזר. אני חושבת שהרבה מהדברים שתיארת הם אוניברסליים לכל הדורות. כולנו רוצים היום לקצר יותר ממה שבעבר, וכולנו מדברים יותר על נושא של שירות, ועל נוכחות ברשתות, ועל המון המון דברים, אבל לראות את זה מהעיניים של, באמת, של הג'ן זי, זה היה מרתק ומלמד, ואני מקווה שנלמד להכיר אותך יותר טוב בקהילה, ומחוץ לה כבר הסתכלתי על הפרופילים בכל מיני רשתות, ונראה שזה מעניין. רציתי לשאול אותך בכלל, מה עושים דור זה בשביל, אתה יודע, בשביל הפן, איך תחביבים, איפה אפשר למצוא אותם במקומות שהם לאו דווקא בהייטק או בעולם העבודה? לגמרי, אני חושב שהתחביבים של רוב הדור הזה זה ממש לא הייטק, ודווקא אחד הדברים שהכי הכי מעניינים, שאני, את יודעת, חקרתי את זה לעומק, הדברים שדור הזה הכי אוהב, זה דברים מצוותיים. הוא אוהב לפגוש אנשים פנים על פנים, הוא אוהב להתראות עם חברים, הוא אוהב ללכת לבתי קפה, וזה נורא מעניין, כי זה דור שנורא מקושר עם הדיגיטל, ובסופו של דבר, כן. המקום שהוא באמת הכי מרגיש בו שהוא רוצה בו, זה הבן אישי. והדיסוננס הזה, כן, לגמרי. אז אני חושב שמצד אחד יש שם איזשהו דיסוננס, ומצד שני יש שם איזושהי השלמה מאוד מאוד גדולה. ואולי גם הבנה שהדור הזה אמנם מייצר לעצמו עולם וירטואלי, אבל הוא לא רוצה להיות מנותק מהעולם האמיתי. הוא לא מחליף עולם בעולם. הוא יצר עוד מימד. וזה... אתה יודע מה מבלבל אותי? אני רואה הרבה פעמים, יושבים במסעדה, באמת צעירים, וכולם הם הטלפון. אז זה כאילו... אני לא מתחבר למשהו, אם אתם יושבים ביחד, למה אתם כולכם בטלפון? מה אני מפספסת? יש שם כמה דברים, קודם כל המקום שאנשים בטלפון זה, א', הרגל כבר שיש, הוא מאוד מאוד תמוע בתוך הדור הזה, ואני חושב שגם הרבה מבוגרים היום בטלפון, ברור, גם אמא שלי שיושבת איתי לאכול, הרבה פעמים היא פתאום כאילו, עם טלפון, אני כזה, אמא, אנחנו בשולחן האוכל. דבר שני, יש שם איזשהו רמה מסוימת של רצון להראות שאני קיים, בדרך כלל לצלם את השולחן, לצלם את הפגישה, להעלות את זה לרשתות בצורה כזו או אחרת, וגם איזשהו פומו, פומו תמידי, של קורה משהו יותר מעניין, ואני לא מחובר. וזה משהו שהדור הצעיר כן מתאפיין בו. קשה לו נורא עם התחושה הזאת שמשהו קורה והוא לא יודע עליו. ואני חושב שזה מין איזשהו... משהו כזה שהוא כבר, אתה חי אותו, ומרוב שאתה חי אותו, הוא כבר נהיה חלק מהחיים שלך. זה מעניין, אני לא ספק, אבל בסופו של דבר הם לא יוותרו על הבית קפה. זה לא שהם יישבו בבית. אחת הדוגמאות הטובות שנתן פז, שהפך להיות תעשייה עצומה של המון המון ביליוני דולרים, הוא הזכיר את זה במהירות, זה ה-customizable industry, שהדור Z רוצה to customize everything בסין, עלו על זה מהר מאוד בתחום של ביגוד, והקימו תעשייה עצומה שאין דומה לה בעולם, שמשרת את דור הזי, ודור הזי קונה בסין ביגוד מכל סוג וכל דבר שהוא customized, והסינים הפכו את זה לתעשייה שהיא גדולה יותר מכל התעשייה בתחום הביגוד בעולם, וצעירים קונים כל דבר מצמיד לבגד חולצה, כל דבר נעליים שכל צעיר מעצב לעצמו, וכאילו אין דומה לזה, רק לאותו צעיר, וזה ההמחשה למה שפז דיבר עליו, שזה לא יאומן עד כמה זה הפך להיות זול וקסטמייזבל. לגמרי. שי, מה אתה רוצה להגיד משהו לפז? איך הוא היה פעם? אני אתפוס את פז באופן אישי, יש לי כמה שאלות לעולם שממנו אני בא. שזה עולם הביטוח, שאני שם לב שהחבר'ה האלה, כן, כולם אומרים שיקנו בדיגיטל, אבל אני רואה שהם מחפשים את מישהו שיהיה לידם. בעולם הבריאות שאני נמצא בו. ואני רואה שאמרו לנו, עוד אתם יברחו לכם ולא יהיו, אבל דווקא אני שם לב שהם באים, הם שואלים, מעניין אותם להבין, הם לא תמיד הולכים ממה שההורים, איפה שההורים נמצאים,
שזה גם, אתה יודע, תמיד זה היה ש... טוב, אבא יש לו סוכן, אני אקח את הסוכן של אבא, אבל אני רואה שזה... הם מחפשים את זה שגם מבין. אם דיברנו על ידע, אז כן. הם מחפשים את זה שזה... וזה גם עוד משהו שהוא נורא נורא מעניין לדעת, זה דור שנורא מתעניין בכסף. הוא מתעניין בלחסוך, הוא רוצה את העסקה הכי טובה, הוא משקיע. זה דור שיודע לנהל את עצמו פיננסית, ואפשר להגיד שהוא גם מצד אחד מאוד בזבזני, ומצד שני הוא מאוד מאוד מתעניין בנושא הזה של השקעות, אפשר לראות את זה גם בכל רובינהוד שמאוד מאוד התפוצץ, שזה פלטפורמה של מסחר עצמאי בארצות הברית, ואתה ראית שפשוט צעירים נהרו לשם. חלקם עשו את זה בצורה שהיא אומנם לא הכי מושכלת, והפסידו המון המון כספים, אבל העניין נמצא שם. והתכנים המורכבים, כן, ללא ספק. ללא ספק, ממש. האוניברסיטה המשודרת של טניה, לילה טוב. טוב, אנחנו חייבים להיפרד, כי אחרת לא נשחרר אותך, אבל אנחנו לא נפרדים לנצח. תודה רבה. תודה רבה, פז. תודה לכולם, פז, תודה רבה, טניה, תודה. אנחנו חייבים עכשיו לחשב מסלול מחדש, ואנחנו נחזור אליך. תודה רבה, רבה, תודה רבה לכולם, שי, אינה, אובל. להתראות. מיכאל. מה? ביי. תודה רבה. חיבוק גדול. חיבוק גדול חזרה.